היי בנות, יאלי חזרה למילוי, וכמו שאתן רואות נשברה לציפורן. מה קרה יאלי? ארוך מדי. אז נתקעת. יאלי הביאה לי דולרים, כי אנחנו הולכות לעשות עבודה. אני הולכת לגזור את זה ולהכניס את זה באקווריום בתוך הציפורניים שלה. אז יאללה, בואו נתחיל. עזרתי 100 דולר את החתיכות שאני רוצה, והתחלתי, אתם רואות, להדביק פה. אז אני אראה לכם מה אני עושה. אני לוקחת את זה, שמה קודם כל דבק ומניחה את זה, אבל אני מקפלת את זה בצורה הזאת ומדביקה ככה. זה לא יזוז לי כשאני אשים את החומר, וכמובן שאני הולכת להשתמש ברקעים מלמטה שיבריקו. אתן רואות, כמובן שאני אקצר לה את זה, כי חזרה הרי למילוי, אז אני אקצר טיפה. זהו, בדיוק. ואני אקח את הדולר הזה, אני מקפלת ככה, כי הציפורן כמורה ושזה לא יישב באוויר עד כמה שניתן, ואני אשים את זה, ידביק כמור מקופף במרכז. אני אומרת לכם, אני חוזרת הביתה תמיד כאילו ילדה בגן, מלאה בצבעים ודבק אחרי כל היום. אתם בטח מכירות את זה. פה זה לא נדבק למעלה, לא קרה כלום. אני מכניסה, מדביקה, לוחצת, ואת כל זה אני אטוף ב אולטרה נצנצי מלמטה. זה יישב באקווריום שקוף, וזה פשוט יראה מהמם מעל טופ. וזהו, כל מה שבאוויר אתן רואות. אני מכניסה שוב דבק ומנסה להשטיח את זה, כי אם זה לא יהיה שטוח, פשוט שאני אשים את האבקת אקריל זה יתרומם, ולעבוד עם אבקת אקריל שקופה. עכשיו את הדולר שגזרתי, בואו נראה שהוא ייכנס פה יפה. הוא ארוך מדי, ונשים אותו באגודל. לא, אבל יאלי, את רוצה גם לקצר. מבינה? זה לא ייכנס. טוב, אני שוב מקופפת. כל דבר שאתן רוצות להדביק על ציפורניים, שזה גזיר מעיתון או משהו כזה, או תמונה, תמיד תתחילו בכיפוף, ואז זה יישב לכם פצצה. אם אתם תבואו ככה שזה חלק, כאילו שזה ישר, תתחילו לשחק עם זה, וזה מאוד קשה. אתם רואות כבר מראש אני מכופפת, וזה יושב בול. לא נשאר לי עוד כל כך הרבה. אך. זהו, פה רשום, לקוחה שלי רצתה את זה עם God we trust. אז אני אשים לה פה יותר נצנצים, אז אני אשים רק את ה-In God, ובזרת השנייה נעשה we trust. אני פשוט מכופפת את זה כי אז זה יותר קל לעבודה. יותר בלי אחת. זהו. יאללה בנות, מוכנות? כאילו לא עשינו כלום, אנחנו בעצם רק עכשיו מתחילות לעבוד. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מפזרת איפה שאני רוצה. אני משתמשת בגליטרים האלו שהם אולטרה פרפרים. זה בסדר? פחות? תראי, זה נראה ככה. אז זה מהמם, אני פשוט לא יהיה כזה יותר חריב. אוקיי. ובזה... זה לא נשאר באמת. אני רוצה להבין איפה את מחביאה את זה.
כל פעם אני מגלה משהו אחר. שזה אני פה. אבל את לא מרכז תמיד... מרכז ההפתעות, חלי. כן, אבל את לא תמיד מגיעה. ואז אני רוצה להתחדש במשהו. חלי, כשאני רוצה שקט נפשי ממך, אני לא מגיעה. טוב, ענת, אנחנו באמצע סרטון עכשיו. יאללה, תחילה. חזרנו לעבודה. טוב, יאללה, בואי נראה להם. אז טוב, אז מה שאני עושה, אני לוקחת אבקת אקריל גליטר, ואני מניחה, בעצם עושה מיקס כזה, מה שבא לי, לנצנץ ולהבליט את הכסף, את הדולר. אתן רואות ממש, כל אחת לפי היצירה שלה, אני מערבבת, לוקחת קצת מזה, קצת מזה. נשים קצת אבנים למעלה גם, כן. זה ייתן המון. זה בעצם השלב התחתון. כן. ועל זה בעצם אני בונה באבקת אקריל שקופה. בבקשה, מאמי, בהצלחה. ביי, מותק. אז מה שאני עושה עכשיו... תודה. מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם בונה לה מעל באבקת אקריל שקופה. זה נקרא אקווריום, למי שלא יודעת שכל העבודה נמצאת בתוך הבנייה. אני לא מאמינה שיש מישהי שרשומה לערוץ שלך ולא יודעת מה זה אקווריום עדיין. כן, אבל יש גם הרבה חדשות שנכנסות והן לא מבינות מה זה אקווריום. הן לא מבינות את המונח, את המושג, מה זה אומר. כי אם כן, אבל מרבית השוק עושות רק לאקג'ל, לאקג'ל. הן לא יודעות שיש דברים כאלו, ואני עושה את זה כבר 17 שנה. מבינה? תשימו לב לעבודה כזאת, בגלל הגזירה של ה... נפנוע בחוץ. תשימו לב לצדדים. להקפיד על צדדים. פה ניקח מספריים. אני גם אקצרת לה במלא. ואני עוטפת את זה. זה נראה. לא, זה עדיין נבחרה שלך. הגזם, תראה את הציפורים. איך היא נראית מזעזעת. אז אחרי שהנחתי חומר, והציפורניים נראות מזעזע, כי תמיד באקווריום הציפורניים מזעזעות בגלל כמות החומר שאני שמה, כי אני לא רוצה לשייף ופתאום למחוק משהו, לשייף את מה שיש. אז אני שמה קצת יותר. ולוקח לי עוד קצת זמן לשייף, אבל לא נורא. אז אני משייפת ואני לא מפחדת, ואני מעצבת את הצורה שאני רוצה. אז כשאתם עושות אקווריום, מי שעושה, תעשו באמת קצת יותר, שימו קצת יותר. העליתי כל כך הרבה סרטונים על אקווריום, כך שאפשר באמת לראות את כל דרך העבודה שאני עושה. אז אני פה רק מצרה קצת. מדקקת, ואת הייצור הסופי של הצורה אני עושה עם פצירה. אתם רואות, תראו איך זה נראה עם חומר. ממש שמנות ולא יפות. זה שטויות. עכשיו מה שאני עושה, אחרי השיוף במכונה, אני מעצבת. מכתבת, מנמיכה, מחליקה, הכל עם פצירה. אין כמו שיוף סופי, פיניש סופי עם פצירה. מכונה לא יכולה לעשות לנו את מה שהפצירה עושה. והפיניש הכי יפה עם פצירה. זהו. בנות, החלטנו שזה לא נוצץ מספיק.
אז אנחנו מוסיפות סברובסקי. כאילו, אני חייבת להראות לכם משהו. אתן מכירות את הקטע הזה שיש לכם, איפה זה, מנקדים כאלו, כל הגדלים, וזה שיצא, שפשוט לוקח את האבן בצורה הזאת. בסוף תסתכלו, אתם לא מבינות, תעבירי את המצלמה לפה. אתם לא מבינות כמה יש לי כאן, תעבירי את המצלמה לפה, חזרה, ובסוף מה אני עושה? אני שמה את הג'ל ואני הופכת את זה ולוקחת את האבן. כאילו, זה בדיחה פשוט, אנחנו רק קונות, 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 ובסוף אני הופכת ואני עושה ככה ושמה. פשוט מדהים. אני גם בפלא שמדהים אותי שאת שותקת היום, ענת. היום אני לא שומעת אותך. את מדברת בלי סוף, את מדברת בשביל שתינו היום. אז אולי ככה אני תמיד אעשה, וככה את לא תוכלי, לא תוכלי להשחיל לי מילה ולהציק לי. בשביל שתינו את מדברת היום. מצוין, אני ככה אעשה תמיד. תראו איזה יפה, זה עוד חיסי למכונה.